שלום לכולם, ערב טוב. מן הסתם, כדאי שאני אדבר היום קצת על אירועים שהראו, זעזעו, אולי במידה מסוימת שינו את את ההיסטוריה של הצפון בכלל, ואולי את ההווה, ואולי גם את העתיד של כולנו. אני אסביר למה אני מתכוון. אי אפשר להיות אדישים לדברים שקורים. כל דבר שקורה יש לו תכלית מסוימת, והראוי הוא הסקת המסקנות. קרה? בוא נסיק מסקנות. כמו שהסקת המסקנות צריכה להיות רלוונטית. היה פה משחק כדורגל בין הקבוצה של הפילים לעכברים. במחצית, הפעילים הובילו 1-0. המאמן של העכברים לוקח אותם לחדר של אתה יודע, חדר של הקבוצה, אומר להם, חבר'ה, נמאס לי. מעכשיו, רק אסך, רק אסך. מה זה יעזור, אבל? זה העכברים. אנחנו צריכים לדעת שהמסקנות צריכות להיות ישימות. באמת לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. הרי אין לקדוש ברוך הוא עניין לשרוף למעלה מ-40,000 דונם. 40,000 דונם. אם בורא עולם יזכה אותי לדירה עם דונם אחד, אני אודה לו משהו. גם חצי דונם אני מסתפק. 40 למעלה, כן? 40,000 דונם. אני מדבר על... יש לי חברים בעין הוד. שלא תדעו מצרות. אין עוד, זה יישוב של קריאת האומנים. זה היה חלום של אשתי לגור שם. היום כבר לא, אבל... אבל באמת, היא חלמה על זה, תחשוב מה זה, רק תבין איזה צער זה. אומן שעובד על הציורים שלו 30 ו-40 שנה, ויש ציורים לכל אומן שהוא לא מוכן למכור. הוא לא מוכן. אשתי כציירת, אני אומר לך, יש לה ציורים שגם תיתן לה עכשיו מיליון. שקל, דולר לא נגזים, אבל שקל. היא לא תשחרר אותם, לא תשחרר. זה הציורים שלה, זה כאילו, היא מחוברת להם ברמה אחרת, כאילו, זה מאסטרפיסט, אתה יודע, זה יוצא, צייר אמיתי, זה יוצא לך פעם ב. אז כל הבית, גם שלנו, מאותר עם הציורים של אשתי. תחשוב מה זה, איזה מכה זאת, אדם שעבד 30 שנה. בשנייה אחת מפנים אותו מהבית, עכשיו מה זה, 15,000 איש בגלות? מוצאים אותו מהבית? ליום, יומיים, יש כאלה שלושה? מה זה הדברים האלה? אני אומר שאנחנו נזדעזע, עכשיו שאתה חוזר לבית. אתה לא יודע מה קורה עם הבית שלך, הרי. חס ושלום, אולי, עזוב שהאש הגיע, לא הגיע. אולי בוזזים, אולי, אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע, גם כוחות הביטחון לא יכולים להדכן אותך, כי הם לא נמצאים גם שם. אתה חוזר אחרי שלושה ימים שלא נדע מצרות, וחס, לא נשאר כלום מהבית. כלום לא נשאר מהבית. היה שם אחד שאמר, נשאר לי מכל הבית, תבינו איזה עוצמה, אבל מכל הבית נשאר לי המגש של הנרות שבת והפמותים. כל הבית הותח, הותח. אפילו היסודות. לא נשאר כלום. המהנדס הסביר לו שגם היסודות הם לא חסיני אש, הם אמנם ברזל מאוד עוצמתי, אבל אחרי 4 שעות של אש בוערת, גם זה מתחיל לסדק ונגמר. המגש של הזה והפעמותים של הנרות. סתם כקוריוז, הוא אמר, הוא קנה את המגש הזה ליום הנישואים שלהם, וזה היה בדיוק ביום הנישואים שלהם. זה היחיד שנשאר לו. אבל באותה מידה, דברים נשרפו. יש לי חבר בכפר סיטרין, זה גם בא בקרמל. הוא אמר, כשהתחילה השריפה, אז עליתי על ההר לראות איפה נמצאתי. הייתה 15 קילומטר מאיתנו. 15 קילומטר. אמרנו, בסדר. אלינו זה לא הגיע. 15 קילומטר. תוך יום אחד. אתה יודע מה זה? בשניות זה מגיע. כלומר, זה אש, זה רץ על הצמרות. טה-טה-טה-טה-טה-טה. בשניות, הרוח התהפכה! למה אני אומר את זה? אני לא מדבר על אבדות בנפש, אבדות בנפש. 41, זה לא משחק הדברים האלה. ב-2. הדברים האלה זה לא משחק. כל אחד מאיתנו, צריך לעשות את הוועדת חקירה שלו. אבל אנחנו בשיעור נתמקד. הן אולי בסיבות הרוחניות, ותראו דבר מאוד מעניין, והן בהסקת המסקנות
אבל לא חיפוש האשמים. האם. אני הולך לחפש את שר הפנים שלי, הפנים, בפנים, או את ראש הממשלה שלי, ואותו, ואיתו אני הולך לדון. עכשיו תראו מה הקבלה מגלה. כתוב במקובלים שיש ארבעה יסודות. מים, רוח, אפר ואש. כנגד ארבעה יסודות הללו, השורשים הרוחניים שלהם זה ארבע אותיות שם ההוויה. יש אות יוד, אות ה', אות ו' ואות ה'. מארבעה אותיות הללו השתלשלו ארבעת היסודות המדוברים. כנגד כל אחד מהיסודות יש אסון טבע שקשור אליו. לדוגמה, מים, יש אסון טבע שנקרא צונמי. כאשר מגיעים גלי צונמי, שימו לב טוב, כתוב המקובלים, האדם לא יכול לחולל צונמי, אבל ממילא גם לא יכול לעצור צונמי. כאשר מגיעים גלי צונמי, איך מה לעשות? אז כאילו, או תביא גלשן, או לא יודע מה אתה רוצה. אין לך הרבה מה, לא בינינו. כאשר יש יסוד שנקרא יסוד הרוח, האסון טבע שמקביל אליו זה סופות, טייפון, הוריקן, טורנדו, זה סופות עוצמתיות ששוב, האדם לא יכול לחולל אותן. יש אנשים עושים רוח, אבל לא סופה. ממילא, הוא גם לא יכול לעצור אותן. לא יכול לעצור אותן. כנגד יסוד האדמה, כתוב במקובלים, יש את רעידת האדמה. כאשר יש רעידת האדמה, שוב, האדם לא יכול לחולל את זה, אבל גם לא יכול לעצור את זה. היסוד היחיד, שהוא בידיו של האדם, לחולל אסון טבע, או במידה מסוימת להשתלט, לנסות להשתלט, במוקדם מאוחר אבל הוא יכול, זה יסוד האש. ולא סתם, ותכף תראו איך הקבלה נכנסת לתוך זה. אחד הדברים המעניינים ביותר, דווקא יסוד האש. איך אמר איזה אחד מאוספיה? הוא אמר, חמש נרגילות, מספיק לשרוף את כל המדינה. חמש נרגילות. לא, שלא נדע מצרות. הכל התחיל עם נרגילה אחת, מה הבעיה? נרגילה, כל... אני אחד ישן בחור נבע עשרה, לקחת גחה, אלא נעבר, פפפפפפ. חמש נרגילות. מה זה אומר לגבינו? מה זה אומר לגבי? היסוד היחיד שבידיים שלי זה אש. וחז"ל מגלים פה את הסוד. כעס זה אש. אומר הזוהר בתיקון ממחת, יש תיקוני הזוהר, 70 תיקונים. תיקון ממחת אומר הזוהר, כל הכועס בשבת, כאילו נוקיד נורה די גיהנום, כאילו הדליק את הגיהנום. בינינו, אדם שכועס, כולו אש, אש, אש. להעבוד בעיניים שלו, אתה רואה. כעס זה אש. קנאה זה אש. שנאה, אדם שבוערת בו השנאה, זה אש. תאוות זה גם אש. ציפה אתכם פעם, היה אחד מצדיקים, באמת צדיק. קראו לו רב עמרם חסידה, אוקיי? רבי עמרם חסידה. תקופת הגמרא. שחררו שתי שבויות. לקחו שתי שבויות, שחררו אותם. עכשיו פחדו שהשובים אולי יחפשו אותם, אז אמרו, איפה נחביא אותם? בבית של הרב, הכי טוב. כי הרב כזה צדיק. עכשיו השבויות הן נראות טוב. אז אמרו גם לא נסמוך על הרב. על הצד שאתה יודע. עכשיו שמו אותם בקומה השנייה של הרב. לרב היה שתי קומות. שמו את הבנות האלה בינתיים ללינת לילה בקומה העליונה. והרב למטה, אוקיי. מה שמחבר בין הקומה התחתונה לעליונה זה גרם מדרגות. שאת הגרם מדרגות הזה צריך ארבעה גברים רציניים להזיז. האדם רגיל לא יכול, לא. לקחו ארבעה גברים, יפה. אמצע הלילה. הרב מתעורר לקפה. לא, בא לו איזה קורס קפה, מה? הייתי בסיגריה, אבל אז באה סיגריה. קפה. אבא מתעורר לקפה, שומע רשרושים מלמעלה. זורק איזה לוק. סתכל. בדיוק באותו רגע, אחת מהבחורות הסתובבה שם. החלון היה פתוח, אז האלומת אור של הירח נפלה על הפרופיל שלה. הרב רואה את הבחורה, נכנסת בו אש, אש! תופס את הגרם מדרגות, זאת! סוחב אותו! עכשיו זה כבוד הרב. מקודם ארבעה הם צריכים לסחוב, ארבעה. תראה מה זה אש, תראה מה זה אש. תופס את המדרגות! מצמיד את זה, מתחיל לעלות! מתחיל לעלות! תראה מה זה כוח של אש, אה? כל אחד נגע לה, אלה... פתאום נכנס בו יצא הרע, אה? עכשיו הרב הוא צדיק. הוא עושה חשבון נפל במיידי.
הוא תופס את עצמו באמצע מדרגות, מה אני עושה פה? מה אני עושה פה, ריבונו של עולם? כאילו, מדבר לעצמו. עכשיו הוא אומר, שמה, האש בוערת, האש בוערת. אז מה עושים? תראה מה זה במיידי לשנות. הוא ראה, הוא לא יכול להשתלט על עצמו, למה שזה בוער, זה בוער. אז הוא התחיל לצעוק, אש! אש! התלמידים למטה שמעו את זה, בוף! נתנו ביתה בדלת של הרב, נכנסו! רואים את הרב על המדרגות. הרב? לא מתאים. מה זה? הרב ידע כדי להוריד את הלהבות, אבל מהר להוריד את הלהבות, יש רק דרך אחת. קצת ביזיונות, בשנייה אתה כאילו, כל שמי שמרית את מול, אתה רק קצת מעליב אותו משהו, ישר כאילו, ישר מוריד פרופיל. לכן חז"ל אומרים, אל תלבין פני חברך ברבים. הכוונה היא שאתה הופך אותו לבן, האנטיתזה לאש. אתה מוריד לו את האש בשנייה. עכשיו, אש זה לא דבר שלילי. בלי האש אי אפשר היה לתפקד. אבל החוכמה היא, זה לשלוט עליה. החוכמה היא לא לתת לה להתפשט. החוכמה היא לא לתת לאש להשתלט עליי. כי אם הכעס שלי משתלט עליי, אם השנאה, הקנאה, ואני אומר לכם מראש, כל העולם עכשיו יש דבר שנקרא התחממות גלובלית. העולם יותר מדי עולה בלהבות. יותר מדי. עם כל ארגוני השלום והשמאל. בכל זאת, הלהבות של השנאה, של הכיתוב, של הכל, רק עולה מיום ליום. לא סתם הקדוש ברוך הוא מראה לנו מה שהוא מראה לנו. לכל אחד מאיתנו, באשר הוא, זה שיעור. עכשיו, שימו לב טוב. השיעור הזה יאלץ לנו להתמודד. אי אפשר לברוח מזה. זה לא נזרום עם זה. היה אחד שבא לרב שלו. אמר לו, הרב, אשתי מנסה להרעיל אותי. מנסה להרעיל אותי. אמר לו, הרב, חס ושלום, חס ושלום. אני אומר לך, היא מנסה להרעיל אותי. אמר לו, הרב, תן את הטלפון שלה, אני אדבר איתה. אחרי יומיים אמר לו, אני דיברתי עם אשתך 4 שעות. 4 שעות. בוא תשמע לי, שתי תרעל. זה לא להתמודד. זה... האדם צריך ללמוד להתמודד. ולכן מגיעים המקובלים ומגלים את הסוד להתמודדות. שימו לב טוב. יש בנומרולוגיה הקבלית 3 מספרים דומיננטיים. 6, 7 ו-8. הספרה 6, שימו לב טוב, היא מייצגת את עולם החומר, כמו שכולכם ודאי מכירים את זה, לכן העולם נברא ב6 ימים. על פי המקובלים, זה נקרא מאורי האש. 6 ימי החול נקראים מאורי האש. זוהי הסיבה, שתכף נראה את ההשתלשלות, אבל בשבת, ביום השביעי, אנחנו עוברים מימד ממאורי האש למאורי האור. תכף נסביר כל דבר מהו. וממילא במוצאי שבת, אנחנו נוהגים לעשות הבדלה, שברכת הנר בהבדלה זה בורא מאורי האש. למה? כי במוצאי שבת חוזרת האש לשמש. חוזרת האש לבאור בעולם. העולם עובד על אש. אי אפשר בלי אש. אנחנו אמרנו, החוכמה היא למתן אותה או לשלוט עליה. בשבת אין אש. לכן אמרנו, מי שכועס בשבת, כאילו מבעיר את האש. לכן האיסור בתורה על שבת, מיד כתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. בכוונה, דווקא בשבת יש למתת מלאכות, 39 מלאכות, אסורות, מותרות. דווקא מלאכה אחת יוצאת החוצה, כבליטה, בולטת, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. למה? בפן הפנימי של הדברים, שבת זה זמן של אור. זה אנטיתזה לאש. זה לא קשור, מי שאמר לי כבוד עליו, אני אגיד לך למה כתוב לא תבערו אש בכל מושבותיכם. האדם הראשון, איך הוציא את האש? בוא אני אגיד לך. מצא 2 אבני בזלת, התחיל להרביץ, טה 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 טה. עד שיצא לבן אדם ניצוץ, הנשמה יצא לו. האלוקים אוהב אותנו, אוהב אותנו, אני אומר לך. אמר בשבת, בלי ניצוצות, בלי ניצוצות. לא תבערו אש בכל שבתכם. אמר, תשמע גאוני,
אז כנראה גם, תראה, פעם כתוב בעשרת הדיברות, לא תרצח. למה? פעם היה קשה לרצוח, תעזוב אותך עם אבנים, מכות וזה. עזוב אותך, אבל היום, אתה יושב למרפסת. רובה, קצוץ קנה, חביבי כוס קולה עם לימון. אה, עם הגרפס אתה אוכל אותו. כאילו, מה הבעיה? לא צריך להתאמץ, אז פעם, לכן כתוב לא תרצח, שהיום זה בסדר, היום זה. הפן העמוק שבדברים, בשבת זה זמן של אור, למה? תראו דבר מדהים. האש, הצד הרוחני שלה, נקרא אור. איך קוראים לחג חנוכה? חג האורים, האורים, נכון? אור זה גם לשון אור. הצד הזך ביותר של האש זה האור. האור או האור לצורך העניין, האור הרי זה תופעה מדהימה. הפוטונים, החלקים הקטנים, כן, מה שמרכיב את האור, יש להם מסה של אפס הרי, זה לא חומר, זה אנרגיה. מהירות האור זה הסיק, שום חומר לא יכול לעבור את זה. אין כזה דבר. זה הדבר הזך ביותר, כביכול ההפך מהחומר. זה השיא, השיא הזכות. לכן שרוצים להגיד על אדם מואר, אדם מואר, אדם נאור, להבדיל, אור אין סוף. תמיד מציינים רוחניות על ידי אור. האור זה הנקודה הפנימית בתוך האש. בתוך מאורי האש, בתוך השש. זה הסוד של מגן דוד. המגן דוד הוא למעשה הרי שני משולשים, שווה צלעות, כאשר שני המשולשים הם מהווים את, נקרא לזה, ששת הצלעות בסך הכל, והפן השביעי, הפנימי, זה מעורי האור. זה הרעיון של כביכול השבת. זמן של השבתה. של כביכול כלום, אבל הכל. זמן של טעינה, זמן של התבוננות. ולכן, הנקודה הפנימית של האור היא זאת שצריכה ללוות כל אחד מאיתנו. למה? למה אני מתכוון? יש הרבה פעמים ניסים כאלה. ניסים. לדוגמה אחת, אני קראתי מישהו, היה לי כתבת עיתון בגרמניה. היה ילד קטן בן שנתיים, שהיה במרפסת, קומה רביעית, הם אמרו 32 מטר. בערך קומה רביעית נגיד, אולי יותר. הוא עמד על המעקה, הסתובב ונפל. דקה לפני כן, דקה לפני כן, הגנן לקח כזה מריצה עם חול ים, כי הוא היה צריך שם לסדר טוף ודברים כאלה, לקח מריצה שלמה עם חול של ים, ורוקן שתי מריצות, בדיוק במקום שאיכשהו מסיים לרוקן, התינוק נופל, והתינוק ניצל, חוץ מקצת הסריטו היה, ניצל. אמור תראה איזה נס, איזה נס, מדהים. כאילו בדיוק, יפה. אולי זה נס, אולי זה לא. מה שכן, אלה שרוצים להגיד, תראה איזה השגחה, איזה השגחה, בדיוק איכשהו, למה אני אומר לכם את זה? כי אם זו השגחה, אין לי בעיה שזו השגחה. אבל שימו לב טוב, גם אם לא היה שם את הגנן, גם זו השגחה. השגחה או אמונה, זה לא רק מתי שהדברים הולכים כמו שאני רוצה. כאילו, וואי, איזה קטע, איזה נס, יו, השם שומר עליי. שימו לב טוב. גם לצורך העניין, בן הוד, או לא משנה באחד הכזה. יש כאלה שאמרו לי, לא, אתה יודע, הראו לי תמונה, שכל הבית נשרף חוץ מהחדר ספרי קודש. פשש, מדהים. אני אראה לך גם בתים, שגם החדר ספרי קודש נשרף. מה זה אומר? כמו שאתה מראה לי את החדר עם הספרי קודש, אתה אומר לי, וואו, איזה השגחה, גם נשרף החדר מספרי קודש, זו השגחה. זאת אומרת שאנחנו צריכים לחיות עם נקודה אחת מאוד בסיסית. מאורי האש זה הקליפה. הנקודה הפנימית בכל קליפה היא שווה. לצורך העניין, הלב של כולנו הוא דומה. מה ששונה אצלנו זה הצורה החיצונית שלנו, כביכול, כן? החיצוניות שונה, הפנימיות היא זהה. כולנו יש לנו נשמה אחת. כולנו מאותו שורש. ההשגחה היא השגחה אחת. הצדיקים לא מסתכלים על חיצוניות. צורך העניין, כולכם מכירים את זה. אבל היה אחת לו רבי חניה בן דוסה. רבי חניה בן דוסה. צדיק יסוד עולם. יום אחד אמרו לו כבוד עליו, ויש פה איזה נחש מסוכן, ערוד, ערוד. יש לו חור, הוא מקיש אנשים, חונק אותם. אמר לו, מהרב, איפה ערוד הזה? איפה ערוד הזה? הלך, הגיע לשם, אמרו לו, זה עם בחור הזה.
הוריד את הנעליים, הוריד את הגרביים, הסתרג לתוך החור. הנחש מת מהריח, סתם לא. אבל... לא יפה, אבל לא. הרב מכניס את הנעל שלו, אז לא על הגרביים, היה סנדלים, בסדר? הכל היה בסדר. הכניס את הרגל, הנחש רואה רגל של בן אדם, נשך אותו. ומת במקום. הרב מוציא את הנחש, שם אותו כצעיף, הולך לבית מדרש. כולם אומרים, יואו, הרב! אומר להם, הרב, חמודים שלי, ללמד אתכם, אני לא פה בא לעשות מופע קסמים. אומר להם, הרב, ללמד אתכם, שלא הערוד ממית, לא הנחש ממית, אלא החטא ממית. תחפשו תמיד, הוא אמר להם, את הנקודה הפנימית, לא את החיצוניות. וכיוון שאני התחזקתי בנקודה הפנימית, החיצוניות לא פועלת עליי. אותו אחד, כאילו רבי חנן בן דוסה, מספרת עליו הגמרא, שיום אחד לא היה לו שמן לבית, לא היה שמן, אין שמן. אז כולם מכירים את זה, הבת שלו אמרה לו, כבוד האבא, אין שמן, אין שמן. אמר לו, אבא, קחי חומץ. קחי חומץ. אם זה הבת שלי, אתה אומרת לי, אבא, אולי אתה קצת חומץ לא דולג. אבא, לך תטפל בעצמך. הרב אמר לה, מי שאמר לחומץ, לשמן שידלק, הוא יגיד לחומץ שידלק. מה זה משנה? העטיפה החיצונית לא מעניינת אותי. אותו אחד, בורא עולם, שאמר לשמן, אתה תדלק, הוא יגיד לחומץ שידלק, מה הבעיה? מה זה משנה? החיצונית זה לא מעניין אותי. ולכן הפנימיות היא זאת שתקבע. ובאמת, הבא שלו הדליקה עם החומץ, ונדלק, איזה יופי. חוניה מעגל, שמעתם עליו? מה, לא היה גשם. עשה עוגה, אגוגה. ישב בפנים, אוגה, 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 במה גן אנחנו אוגה? שם יושב לי כל היום ואיזה... אמר לבורא עולם, ריבונו שלם, אני לא יוצא עד שלא מביא גשם. לא יוצא, לא יוצא. תגיד, אתה בסדר? הוא לא יצא עד שלא ירד גשם, לא יוצא. ריבונו שלם, אתה... עד ש... אם תחיל להגיד גשם כזה קטן, מלאה, זה לא מרשים אותי. אני... מה זה הדברים האלה? אנשים חיו באמונה אחרת. אמונת ברזל כזאת. לטוב או למוטב? החיצוניות היא לא מעניין אותי, למרות שגם מהחיצוניות אפשר ללמוד. הרי אחד מהדברים המדהימים, יש המון דברים כאלה. הרי הרעים של איוב, אני ציטטתי את זה, למדתי ספר איוב, הרי איוב סבל נורא, נורא, נורא. בשלב מסוים היה לו מעין כביכול רפיון באמונה, והוא שאל כביכול כלפי מעלה, את הקדוש ברוך הוא, די, אולי טעית בין אויב לאיוב. זה דומה מאוד, אולי, אבל פיקששת, סליחה שאני אומר את זה, זה לטעות בכתובת, זה לא אני, זה שכן. בא אליהו, היו לו שלושה רעים לאיוב, אחד מכולו אליהו. הוא אמר לו פסוק אחד, שזה מדהים עד היום, הוא אמר לו ככה, אני ציטטתי את זה לעצמי, הוא כתב לו ככה, אמר לו ככה, מנשמת כל ייתן קרח, ורוחב מים במוצק. גם אני לא, בשביל זה אני פה. לא התכוונתי שתבינו, אז... אומר לו אותו רע של איוב, איוב, בוא תסתכל איך בורא עולם מנהיג את עולמו. הרי יש כלל בבריאה, שחוקי הטבע הם חוקי ברזל, אין משחקים בהם. אחד מחוקי הטבע, ברמה כזו או אחרת אפשר להגדיר את זה כחוק טבע, כל דבר, כל מוצר, כל חומר ביקום, בחום מתרחב ובקור מצטמק, נכון? ממי לא מצטמק נהיה גם כבד יותר. כל דבר בעולם בחום מתרחב, בקור מצטמק, אוקיי? חוץ מהבגדים שלנו שבקיץ במקום להתרחב מתקמצים. אבל באופן כללי, בחום כל דבר מתרחב, בקיץ, בקור מצטמק. יפה. כל החומרים בעולם ככה, חוץ מהמים. לא, מי יגיד לי מה לעשות? המים יש לי משיות. הם זורמים, עד גבול מסוים. מגיע 4 מעלות, הם מרגישים, אני הולך לקפוא. ברגע זה הם מתהפכים, הופה! מה קרה? שים לב טוב, מה יותר כבד, המים או הקרח? לכאורה, ככל שנהיה יותר קר, יותר קר, והמים מתקרים כל הזמן, בעומק תמיד זה יותר קר, המים מתקרים, היו צריכים עכשיו לקפוא, ואז לשקוע. הם יותר כבדים, הקרח מאוד יותר כבד. פתאום יש תופעה שנקראת האנומליה של המים. כולם מכירים את זה, מה זה האנומליה של המים? פתאום, באופן, נקרא לזה ניסי, המים הופכים צורה. במקום שהקרח יהיה כבד יותר מן המים הנוזלים, כמו שזה אמור להיות, כי הם קרים יותר, והישקע, הקרח הופך להיות קל יותר, וצף. חס ושלום. תארו לכם היה ההפך. אם המים היו נורמלי, נורמלי, כמו כל הטבע, אין שום סיבה שלא היו. אם היה אחרת, מה שהיה זה קורה פשוט מאוד. השכבה העליונה הייתה
קופט, הייתה שוקעת למטה, כל בעלי החיים, לא גמרנו איתם, חכו. שכבה לילה מתקררת, עוד פעם, לא היה שום יצור בעל, שום יצור במים, שימו לב טוב, המים היו קופאים, כל השכבה. היה גוש קרח ענק, כל כדור הארץ היה מתקרר, אחרי זה היה הפשרה של השלגים, היה שיטפונות ענק. רק בזכות המים שמתהפכים, כביכול, הסטטוס קוו נשמר. מי שינה את זה? מה קורה פה? זה אמור להיות חוק... למה המים פתאום שינו? איך הם ידעו שהם ירסו את העולם? המים החליטו, לא, בוא לא להרוס את העולם. זה לא יפה מצדנו. אוקיי, בסדר, אני אשתנה. מה זה הדברים האלה? כמו החור באוזון, החור באוזון. אמרו לי, עכשיו ירוקים, כולנו ירוקים, לא עם ספרים, אתה הורס את האוזון. נכון, אני מודה. אבל איפה החור באוזון, מישהו יודע? באנטרטיקה. עכשיו, אני לא מבין, סליחה, אופה, אני חוזר. החור באוזון נוצר בגלל ספרי וכן הלאה וכן הלאה, כל מיני גזים בתים. אז איפה אמרו לו את החור? מעל המדינות המטורסות. איפה הוא? באנטרטיקה. למה? איך הוא יגיע לשם? לא, פשוט מאוד, תבין, כיוון שהחור באוזון הוא סכנה, זה נקרא זה כל מיני קרינות בעייתיות, אז שהפינגווינים קצת התעבדו לי, חס שלום. איפה ההיגיון? לא, בורא עולם משגיח על העולם. יש פה מישהו ששומר על האיזון. לכן יש הרי גברים ונשים פחות, אותו מספר, נכון? פחות או יותר, אמרתי. למה פחות או יותר? הסטטיסטיקה מראה שעל כל 100 נשים יש 106 גברים. למה? בגלל שיש מלחמות, ושם נהרגים הרבה, לצערנו, הרבה יותר גברים, אז לשמור על האיזון, בורא עולם דואג שיהיה תמיד מספר קרוב לזהה. שים לב טוב. וזה בכל בעלי החיים. שאף אחד פה לא תהיה בדיכאון, אוקיי? הרב, אני לא מתחתנת, תגמרו הגברים בעולם. אל תדאגי. יש עוד איזה אחד. לא, הייתה איזו אישה, פרסמה בעיתון, אני מחפש את גבר. קיבלה אבל מכתבים, קחית שלי, קחית שלי, קחית שלי. אבל, לענינו, שימו לב טוב. סתם עוד דוגמה, כן? זה דברים מעניינים, אבל... הרי הכמות החמצן בעולם מוגבלת, נכון? אין חמצן כאילו חופשי, תרביץ, לא? כל אחד נושם פה חופשי, אתה לא מתחשבן, מה, המדינה אולי מתייבשת? לא, בורא עולם דואג לצמחים, שאצלהם הפעם מי התהליך הפוך, במקום לנשום חמצן, אין לו שום חסי עוד שתיים, מה קרה? מה קרה? למה הם לא יכולים כמו כולם? למה אתם שונים? למה שונים? יש איזון, בורא עולם דואג. איך מישהו ראה לי כתבה בניוזוויק, עיתון אמריקאי, אה? בכתבה על HIV, מי שיודע, יודע. קראו לזה זעם האל. למה? לפעמים בורא עולם מראה לך, אח שלי, תחזור, תחזור למסלול, תחזור! לא כדאי לסטות, תרתי משמע. אבל, לא, בינינו, אני מחזק את עצמי, לא... זה התבוננות. זה לדעת שהעולם שומר על עצמו. החיה הכי מסוכנת בעולם זה האדם. שום בעל חיים לא יכול להחריב את העולם, שום בעל חיים. האדם יכול להחריב את הכל, בעיקר על ידי אש. כל המלחמות, כל האסונות, האדם על ידי האש. ושימו לב טוב איך זה עובד. אמרנו שלוש ספרות. 6, 7 ו-8. השש למדנו זה מאורי האש. זה עולם החומר. האש היא לא דבר שלילי, אבל צריך לדעת למתן אותה. זה עובר דרך היסוד שנקרא ספרה 7. היום השביעי או מאורי האור. האור הופך לאור. זך יותר, נקי יותר. אבל שובט, מוריד את עצמו. בשבת, כדוגמה, אני שובט, אני מוריד את עצמי. לא יוצר דבר חדש. אני עוצר להתבוננות. עוצר להכניס אור בחיים שלי, בחיים של המשפחה שלי, בחיים של הילדים שלי. אין לי זמן כל השבוע. אין לי זמן כל השבוע. עוצר יום אחד להתבוננות. להיות, לגלות את האור. שימו לב טוב. ודרך זה אני מגיע למספר 8. כאשר 8 זה מעל הטבע כבר, זה מעל העולם שלנו. התורה למשל קשורה לספרה 8, בפרק קוף יוטט בתהילים, שנקרא פרק התורה.
יש שם 8 פסוקים לכל אות. המצווה השמינית, יש הרי 7 מצוות של בני נוח. מה זאת אומרת? כל האנשים בעולם הם בניו של נוח. לא משנה מאיזה בן, שם, חם, יפת. העם היהודי הבדיל את עצמו רק במצב של, נקרא לזה, המצווה השמינית, והיא ברית המילה. אברהם אבינו מקיים את 7 מצוות של בני נוח, שדרג עצמו למצווה השמינית, ברית המילה. לכן היא דווקא ביום השמיני. זה מעל הטבע. ברית מילה זה לא... כי בכל היום מגלים מחקרים שזה הגיוני, זה בריא, נחמד. אמרת לכם פעם, איך קוראים לזה באיטלקית? אה? סוף על הקטינו. אבל... ברית המילה זה המצווה השמינית. שמונה מלשון שמן. שמן זה דבר שצף מעל המים. וזוהי העבודה החשובה ביותר שלנו. השאיפה שלנו להגיע לשמונה. השאיפה שלנו זה לצוף מעל המים. למה? כל העולם סוער, גואש. החוכמה היא לדעת לצוף מעל, להיות שמן. השמן מובדל מהמים. אמנם הוא מתערה בו, אם יש סופה בים, תיקח טיפה של שמן, זה מתערבב ביחד. אבל חכה יום, יומיים, שבוע, שבועיים, השמן יצוף כלפי מעלה. העבודה שלנו זה העבודה של השמונה, של הציפה מעל הבלגן, מעל כל האנדרלמוסיה, מעל הצרות. אבל איך נהיים שמונה? כל זה ועוד, אחרי ההפסקה בזמן. פנגר בשבילי זה הדלק. הרב פנגר לימד אותי שרב זה לא מילה גסה. הוא בן אדם שמתעיל אותך באנרגיות חיוביות. צריך לבוא לראות פעם אחת בשביל להבין. מדהים, מדהים, מדהים. הרב פנגר. מוזמנים. שווה לבוא. אווירה משגעת, לא יודע מה. בואו נסכם את מה שדיברנו באמת. אמרנו ששריפה בכרמל זה רק סממן. רק נורה אדומה לכל עם ישראל באשר הוא בעולם להתעורר. להרגיש כאילו זה היה איתי. ואני אומר את זה כיסוד בכלל. לצורך העניין, אם היה חג חנוכה או יפורים, אנחנו מברכים בברכה שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, כתוב בספרים. שאדם צריך בזמן שהוא מברך את הברכה הזאת לחשוב כאילו שעשה ניסים לאבותינו, אבל גם אני הייתי שם. לשמוח שמחה אדירה, כאילו גם לי בורא עולם עשה את הניסים האלה. אז כך בצורה החיובית, ממילא גם בצורה הכביכול שלילית, האדם צריך להתחזק כאילו גם אני הייתי שם. כאילו גם אני, יש לי בית בבית אורן, כאילו גם אני הייתי צריך לצאת מהבית כדי שהדברים ישפיעו עליי. כי זהו, זה נגמר, יפסיקו לדבר על זה בחדשות, אני ממשיך הלאה בחיים שלנו כאילו כלום לא קרה, לצערנו. היחידים שישארו עם הרשמים, עם הזיכרונות, עם המשקעים, זה אלה שנמצאים לכן שם. אבל התופעה היא תופעה גלובלית, ואני מציין בעיקר, נקרא לזה, לעם היהודי. אמרנו שזו תופעה שנקראת מאורי האש. כנגד 4 יסודות, היסוד היחיד שבידיו של האדם זה יסוד האש, בידו ללבות אותו, בידו לדכא אותו. יצרים כמו כעסים, שנאה, קנאה, מקומות אפלים בנפש האדם, שמוציאות את המרצע מן השק, נקרא לזה ככה, ופתאום אתה מגלה שהאדם שאתה חשבת שאתה מכיר אותו עד היום, הוא בעצם מישהו אחר. זה יכול להיות כלפי בן או בת הזוג שלך, זה יכול להיות כלפי עצמך. פתאום אתה מגלה נקודות אפלות שלא האמנת שאתה יכול להידרדר או להגיע אליהן. זה מה שהאש עושה. האש מלבה, האש מצרפת. שרוצים לצרוף זהב או... האש מוציאה את כל הלכלוך, את כל הזוהמה. יש דבר שנקרא טבילת כלים, לעומת זה יש... נקרא הגעלת כלים, באש, בחום,
אז כל הנכלוך הבלוע יוצא החוצה. אז גם פה השריפה צריכה להוציא מאיתנו את הדבר הבלוע. ולמדנו מה זה הדבר הבלוע אצל כל אחד מאיתנו. בפן השלילי זה מעורי האש, בפן החיובי זה מעורי האור. זאת אומרת, יש נקודה פנימית בכל אחד מאיתנו, כנגד הספרה 7, שהיא הפן הרוחני הפנימי יותר. השבת כדוגמה, מצב של השבתה של התבוננות. וממילא נקודה של השגחה פנימית, דבר שמשותף לכולנו. אבל השאיפה היא להמשיך לעלות למעלה. לספרה 8, כאשר היא מבחינת שמן צף, אבל שימו לטוב איך זה עובד. הספרה 6 זה הטבע. דיברנו על זה פעם, אז בקצרה. הטבע קורא לו הזוהר אלמא דשיקרא, עולם השקר. כי החיצוניות היא מטעה, היא שקרית. לכן המילה שקר, שין קופריש, כאשר אני מצרף את כל שלושת האותיות לגימטריה קטנה, שין זה 300 זה 3, קוף זה 100 זה 1, ביחד זה 4, והרייש זה 202, למעשה זה 6. השקר זה ספרה 6. הקיצוניות הנגדית להפוך את השקר, או להפוך את השש, אני אקבל 9. אלו שני הגבולות גזרה שלנו, נקרא לזה ככה. 6 מצד אחד ו9 מצד שני, כאשר 9 זו ספרת האמת. לכן א' זה 1, מ', המילה אמת, א' זה 1, מ' זה 40. זה גרימטריה קטנה של 4, ביחד זה 5, ועוד ת' שזה עוד 4, זה 400, ביחד סך הכל, יש לנו 9. זה ההפך. זו האמת. ובאמצע יש את ה... נקרא לזה הטווח חיים שלנו. טבע מלשון מטבע, חזל אומרים. והמטבע, תראו דבר מדהים, המטבע נגיד עשוי מנחושת. השווי של הנחושת הוא קטן יותר משווי המטבע עצמו. אם אני אקח מטבע ואני אתיך אותו, או שטר נייר ואני אשרוף אותו, השווי של הנייר או השווי של המתכת, לא משנה מה, הוא קטן יותר משווי המטבע עצמו. למה? מה מרים את השווי של המטבע להיות דבר יקר יותר? מה שהטביעו עליו. זאת אומרת שיש משהו בטבע שאני אחפש את המטבע, לא רק את הטבע. פעם היינו נוהגים להטביע צורה של מלך למשל, או משהו כזה על המטבע, הדמות של המלך, וזה היה מייקר את המטבע, זה עכשיו זה מטבע של נפוליון, לא, דברים כאלה. גם בטבע יש חותמת. ניסינו לדבר על קצת דברים כמו האנומליה של המים או החור באוזון, כאיזשהו מטבע ששום מרום עיניכם, אומר הפסוק, רומי ברא אלה. יש מישהו שהטביע את חותמו על הטבע כולו וגם על הטבע שלנו. לכן, אם אני לוקח את הגבולות גזרה השניים, הספרה 9 למשל, סתם דבר מעניין שדיברנו על זה פעם, הרי על שלושה דברים עומד העולם הוא חזר. לכן גם הספרה 6, גם הספרה 9 זה כל יחידות של 3. התורה לא בכדי התחילה באות ב'. בקצרה, כי אנחנו שדיברנו על זה פעם. התורה לא בכדי התחילה באות ב'. אחת הסיבות אומר הזוהר, כי אדם צריך ללמוד להסתכל רק קדימה. רק קדימה. אל תסתכל אחורה. ב' סגורה משלושה כיוונים, מסתכלת רק קדימה. נגמר. למרות שלפעמים להסתכל קדימה זה לא הכי מלבב. ראיתי פעם הדרכה לאישה מתבגרת. קראו לזה מתבגרת, אבל... המדריך לאישה מתבגרת. היה כתוב שמה, גברת, תסתכלי במראה, ותגיד לעצמך, היום אני נראית יותר טוב מה שנראה מחר. זה מדריך לאישה מתבגרת. למה? פסית היום. מחר, תהליך של ירידה משהו. אני רק מתחזק, לא, אני מחזק את עצמי, לא, תדע. אבל, אל תסתכל אחורה. די, נגמר, סגור. תלמד לסגור את הספר. תסגור את הספר של החיים שלך, תסגור את הספר של הצרות שלך, תלמד לסגור. עכשיו אני מסתכל קדימה, שלום על ישראל. אבל לצאת קדימה, לצאת עם החלטה. מה זאת אומרת? מי שאומר לי, כבוד הרב, אני ראיתי בפסוקים של התנ"ך את הנבואה על הכרמל. אמרתי לו, מה, איזה נבואה על הכרמל? אמרתי לו, כסף, כתוב פה בספר מלאכים ככה. כתוב ש... שם מסופר על אליהו הנביא, וכתוב שם שפשוט מאוד בשלב מסוים, הוא לוקח את כל עם ישראל לכרמל, בכל מיני ישראל, ויקבוץ אל הר הכרמל. כולם מגיעים להר הכרמל, ואז כתוב ש... יורדת אש ושורפת שם את הכל. מה זה הדברים האלה? אחרי זה יורד גשם. אמרו לי, איזה יופי, זה בדיוק מה שהיה, כאילו.
היית ירדה אש, וזה... אני מה זה אוהב את החברה האלה? תמיד אחרי מה שקורה, אה, כבוד הרב, זה כתוב ב... זה יפה. אם זה מספק אותם, סבבה. אבל האמת היא, זה לא נכון, בינינו. זה בכלל לא מה שקשור. אבל זה כן מלמד אותנו. אליהו נביא מבשר את הגאולה. אליהו נביא יש לו סיפור מדהים, כאשר באותה תקופה היה אחאב שהיה נשוי לאישה שנקראת אי של זבל. אי זבל. רצחה את כל נביאי השם, עובדיה, שהיה אחד מהנביאים, הכביא סך הכל 100 נביאים, 50 מערה אחת, 50 מערה שנייה. אליהו פוגש אותם אצל חיאל בית האלי. פעם סיפרת את הסיפור הזה, לא ארחיב כרגע. אבל יהושע קילל שאף אחד לא יבנה את יריחו. הדגש היה על חומת יריחו. וממילא, הוא קילל שמי שיבנה את יריחו, בבן הבכור שלו, איך שהוא יציב את הדלתות הוא ימות, וכשהוא יתחיל, אז, כשהוא יסיים, אז הבן הצעיר שלו ימות. זאת אומרת, תדע לך שמי שיגע ביריחו, יבנה אותה, הבנים שלו ייפגעו. חיאל בית האלי החליט ללכת נגד, אנטי, בנה, מתו לו כל הילדים לאף אחד מישראל. אליהו הנביא בא לנחם אותו, את חיאל בית האלי, בבן האחרון שלו. היה שם גם אחאב מלך ישראל, הנשוי לאיש הזה. אומר לו אליהו הנביא, אתה תיקח מוסר, אתה רואה? הבנים שלך מתו, אתה נורמלי? אומר לו אחאב, עזב אותך, אתם כל הדתיים, אני מכיר אתכם. מי יותר גדול ממי? הרב או התלמיד? מה הכוונה? משה רבנו אמר בתורה, אם יעשו עבירות, וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים, ועצר את השמיים. כאילו, אתה רואה, הנה עונש, עובדים עבודה זרה, אין גשם. אומר אחאב, אני עובד כל יום עבודת אלה. אין עבודה זרה שלא עבדתי. אח שלי, יש לי פסלים בכל הבית. אני כל ישראל בליתי פסלים. הנה יש גשם כמו חופשי, חופשי. אז זה הרב, כביכול משה רבנו. יהושע התלמיד, קילל, וואלה יצא. אז מי יותר חזק, הרב או התלמיד? אליהו קיבל עצבים. אמר ככה, חי אני נאום השם, קילל, נשבע. חי אני נאום השם, שלא יהיה גשם רק על פי דברי. אין גשם, אין גשם. באמת, נהיה בצורת. בכוונה, להראות להם, אתה פותח את הפה שלך, כן נכנס. שלוש שנים הייתה בצורת. אליהו נביא התחיל לנדוד לנחל קרית, שם העורבים קלקלו אותו, העורבים הביאו לו אוכל, בסדר, הסתדר, עד שהתייבש הנחל, כאילו היה בצורת. אז הוא עבר לאישה צפתית. הצפתית הזאת היא הבן שלה מת, יחיה אותו, אין סיפור ישווה, לא נרחיב כרגע, זה נושא בפני עצמו, אבל בשלב מסוים אומר הקדוש ברוך הוא הנביא, לך, תיפגש עם אחאב, הגיע הזמן להוריד גשם. אליהו הנביא נפגש עם אחאב ואומר לו, תאסוף לי 400 נביאי בעל, 450 נביאי אשרה, כמובן תביא את כל העובדי הזרה, כל החבר שלך תביא אותם, תביא את כולם, כולם תביא אותם. להר הכרמל. בנו מזבח, הביאו שני פרים, תאומים. אמר אליהו הנביא בכבוד, תבחרו איזה פר שאתם רוצים, שניהם תאומים, תתחילו אתם. שלא תגידו, לקחתי את הפר הסבבה, לא, לא, לא. תבחרו מי שאתם רוצים. שימו אותו על המזבח ותתחילו לצעוק. למי שתרד אש מן השמיים, מן השמיים, לא מהנרגילה, מהשמיים. אבל אולי זה גם השמיים, כאילו אחד שמן השנרגילה הוא כבר בשמיים קצת. ימצאו, לא, רב, זה, הוא זרק את זה באוויר, זה בא מן השמיים. שימו לב טוב. תרד אש מן השמיים, למי שתרד אש מן השמיים, הוא הזוכה מה שנקרא. הם התחילו לצעוק כל היום, הבעל ענני, ענני. שום דבר אין קול ואין עונה. עד שאליהו הנביא מעכשיו תורי, אין בעיה. לקח 12 אבנים, 12 אבנים, סידר אותם כנגד שבטי ישראל כמזבח, אמר תקיפו תעלה, תעלה, בור מסביב, תתחילו להביא דליים של מים. תמלו את כל, את כל המזבח במים, שיהיה מלא מלא מים. את כל התעלה, שימו את הפער, עכשיו, הוא בא ואמר להם, רבותיי, וזה הכלל. עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? מה הכוונה? כל אחד מאיתנו יש לו התלבטויות. כל הזמן אנשים מתלבטים. ימין, שמאל, שחור, לבן, היא, הוא. לא משנה מה. לא סגורים על עצמם. אליהו הנביא אמר, חביבי, אתה רוצה להיגאל? אני מבשר את הגאולה, אליהו הנביא. יש כזה פסוק במלאכי. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא. לפני בו יום השם הגדול והנורא. לפני שהמשיח מגיע, אליהו הנביא אומר, אני בא לפה, מסדר את העניינים, לכן בפסח מחכים לו עם הדתות והכל, כולם יודעים את זה. אליהו הנביא אומר, רבותיי, בואו נתת מפתח לגאולה.
אתה לא יכול לקפוץ על שתי החתונות. די, תחליטו. או שהוא הבעל הוא האלוהים, או שהוא השם הוא האלוקים. תחליטו. אתה לא יכול כל הזמן, תמיד, גם זה וגם זה. לא. או. די, תחליט. הוא רוצה להתחתן, אתה לא רוצה להתחתן. די. תחליט. אין שמחה כהתרת הספקות. לכן הספרה 9 היא כביכול הסוף. אמרנו שהשלושה דברים עומד העולם. התורה כדוגמה, כן? רק דוגמה, כן? התורה מלשון הוראה. תורה בא להוראות לי את הדרך. ומה היא עושה לי התורה? היא מחליטה כביכול בשבילי. הרי תמיד יש טענה, אתם הדתיים שם ראש קטן. מה עושים? שואלים את הרב. או כאילו, מה שהתורה אומרת, מה אני אעשה? יש בזה מן הנכון, שכביכול התורה חותכת לי כל מיני התלבטויות שיש לי. אני רוצה א', התורה אומרת לי ב', אני מבטל את עצמי. התורה היא הספרה 9 ברמה האולטימטיבית. מה הכוונה? אמרנו שהשלושה דברים עומד העולם. בקצרה אתם מכירים את זה. התורה התחילה באות ב', אם התורה הייתה מתחילה באות א', קחו שלוש אותיות, א', ב', ג'. א' זה 1, ב' זה 2, ביחד זה 3, ג' זה עוד 3, נכון? כמה זה ביחד? 6. אמרנו 6 זה השקר. בואו נמשיך הלאה רק כדוגמה, כן? ד' ה' ו', ד' זה 4, ה' זה 5, ביחד זה כמה? 9? 9 ועוד ו' כמה זה? 15? ו' זה 6, כן? 15? 1 ועוד 5, 6. תמשיכו ככה עד סוף א' ב', תמיד תקבלו 6. תמיד. א' ב' ג' בצד, ד' ה' ו' בצד. זין חן הלאה, תמיד תקבל 6. אם התורה הייתה מתחילה באות א', כביכול שקר. התורה התחילה באות ב'. ב', ג', ביחד זה 5, ועוד ד', כמה זה? 9. תמשיכו עד סוף א', ב'. מב', ג', ד', בצד, ה', ו', ז', בצד. תבדקו 3, 3, 3, תמיד תקבלו 9. תמיד. כי 9 זה הספרה של האמת. מה הכוונה? יש נקודה פנימית שלמדנו שזה הדרך להגיע לתשע, השבע שבכל אחד מאיתנו. היא הזהה. גם תשע זה הספרה היחידה בעולם שלא משנה במה תכפיל אותה, תמיד תקבל תשע, נכון? מה הכוונה? תשע כפול 5, כמה זה? 45? 4 ועוד 5, 9. תמיד. 9 כפול 8, כמה זה? 72, 7 ועוד 2, 9. תנסו את זה 9 כפול 555, בסדר? מה שתרצו, איזה מספר שתרצו בעולם? תחברו את כל הספרות תמיד, בסוף 9. זו נקודה עוצמתית מאוד מבחינתנו. לדעת, די. בוא נבדוק איך אני יכול לכבות את האש אצלי. אליהו הנביא נותן את הדרך כביכול. עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? די, זו אשתך, זו אשתך. זה בעלך, זה בעלך. זו העבודה שלי, בוא נתמודד. ובוא נראה איך אני יכול להוריד את הלהבות אצלי, אבל להשתנות. לא כמו שהיה איזה ילד אחד, אפרופו אליהו נביא. אתם יודעים שאליהו נביא על השער ארוך? בשלב הזה שהוא ברח, אז אחאב רואה אותו, אומר לו, אתה עוכר ישראל, אתה? פעם הייתה נמורה לתנך, כך הייתה מקללת. בין אבת המחדות, כי לא היה כללות, כאילו, כללות תנכיות כאלה, אתה מבין? עוכר ישראל. זה יפה. אבל, שימו לב טוב. חזן מגלים לנו, היה ילד כזה, הוא עשה רישיון. הוא אמר לאבא, אבא, תן את האוטו. אמרנו לו, אבא, תשתפר בציונים שלך, תתמיד יותר בגמרא, תסתפר, תן לך את האוטו. אחרי חודש, הבן ועל אבא, אבא, נו, מה קורה? הנה. למדתי בלימודים, אמרו לו, אבא נכון, הלימודים השתפרת. באמת, הציונים שלך יותר טובים, הגמרא, כל הכבוד. אבל מה עם השיער? לא השתפרת. אמרו לו, הבן אבא חליק. אני בדקתי, וראיתי שיש הרבה אנשים שהיה להם שיער ארוך. שמשון היה שיער ארוך? היה לו. אליהו למד היום? שיער ארוך. להבדיל, ישו? שיער ארוך. נו, אז למה אני לא יכול... אמרו לו, אבא, שים לב טוב, כל החבר'ה שמנית פה, הלכו ברגל, נכון? אז תמשיך גם אתה. כדי להשתנות, אנחנו צריכים לעשות פעולות מעשיות. ולאו דווקא הפעולות שקל לנו לעשות. שימו לב טוב. לאו דווקא הפעולות הקלות, אלא כל אחד מאיתנו פה יש לו איזה אש שבוערת לו בפנים.
כל אחד. אחד זה אש של קנאה, אחד זה אש של שנאה, אחד זה אש של תאוות. כל אחד יש לו את האש שלו. אני חייב לנסות, ולו פעם אחת ביום, להוריד את האש שלי. להוריד את האש. ולהוריד את האש, הכוונה היא להתחזק. תוריד את הראש. תוריד את הראש. סיפר לכם את זה. רבי עקיבא ניצל מטביעה בספינה. ספינה שלו נטרפה בים. שהוא ניצל, שאלו את התלמידים, איך הגעת? איך הצלחת? הוא אומר, כל גל שבא מולי, נעניתי לו בראשי. כאילו, הורדתי את הראש, הורדתי את הראש. זה נקרא להוריד את הראש. האש בצפון הייתה אש של צמרות, קראו לזה. שמעתי את אחד היערנים, שאמרו שהבעיה שנטעו עצים יותר מדי קרוב, ואז האש דלגה מלמעלה. צריך להוריד את הראש, הבנת? ללמוד להוריד את הראש, ואתה לא תפסיד. חכה. אספר לך על עצמי אפילו. אני היה לי הרצאה בטבריה. במלון כנר. זה היה נופש נשים, באתי בבוקר, נסעתי חזרה הביתה, כולי מלא התלהבות וסיפוך, מה זה, הרבצתי הרצאה, נורא, מה? לא, אני מבסוס על מוזיקה, אתה מרגיש, מרגיש טוב, מרגיש טוב. אני רואה תחנת דלק, אני נעצור, דלק, דלק. נעצור את הדלק, אז כזה... האמת שכחתי רציתי להתקשר לברר את השם של התחנה בדיוק, להגיד להם תודה, אבל תכף תשמעו. קיצור, אני מסיים את התדלוק, אני... עכשיו, זה כזה חנות בפנים, כמו ילו וזה, כל החבר'ה. אתה נכנס שלם ואתה אומר, תדלק לי ככה וככה. אני נכנס, שם 200 שקל על השולחן, 200 שקל, משחרר, לאר, לאר, שם 200 שקל, פתאום אומר עצמי, תשמע, בשביל הפוזה גם מגיע לי משהו לשתות. אתה יודע, על הדרך, אני שותה בנסיעה, ככה. אז אני שם את 200 שקל, הולך למקרר, לקחתי משהו לשתות. אני חוזר, אני רואה 200 שקל. אני אומר לה, מתדלק, טוב, לקחת 200 שקל? אמר לי, לא. אמר לי, לא, מה? שמתי פה 200 שקל. אמר לי, לא, לא לקחתי אבל. אמרתי, אז מי לך ככה? נכנסתי את הלחץ. אמרתי, שמע, אני לא... תקשיבו טוב. יש לי מצלמה. בודקים במצלמה, שאני הלכתי לחפש את השתייה, הגיע מישהו, מבני דודנו. כאילו, אתה יודע. בא כמו קוסם, עם פקט של סיגריות, שם את הפקט על השטר, ושהוא הלך, השטר נדבק לו לפקט, הוא לא אשם, לא התכוון, נדבק לו השטר על הפקט. אבל אתה יודע, זה קצניות, מקצועית הסדר. עכשיו, המנהלת החנות הייתה שמה. עכשיו, מנסים לראות את הפרצוף שלו, אתה יודע, את המספר של האוטו. קלטו. עכשיו אמרתי לעצמי, מי צריך לשלם על זה? מה, אני שמתי את ה... אני שמתי, מה? מה, אני לא לקחתי אבל. אמרתי, שמע אח שלי, אמרתי לעצמי, תוריד את הראש. משמיים מסמנים לך, תוריד את הראש, חמוד שלי, תוריד, תוריד. כנראה אתה היית אומר, מתלהם עצמך וזה, זה, תוריד את הראש. אני מודה, זה מה זה הוריד לי את הפתחון העצמי? לא, זה הרגשה כאילו כאן, בואו לך, אתה עם שקר! לא, זו הרגשה כזאת, אתה יודע, איכסה כזאת. עזב, כפרה על 200 שקל, אתה אומר לעצמך, כפרה, כפרה. תפני, אתה מרגיש, אבל בכל זאת, זה... למה לי, כאילו... אני אומר לעצמי, תאיך בשנייה בורא עולם מוריד לך את האש, בשנייה, בשנייה. תקשיבו טוב. אז עוד המנהלת התחנה, הייתה, מה זה גבר? באמת, כאילו, לא? אוי. היא אמרה לי, תשאיר את הטלפון שלך, אנחנו עוד נתפוס אותו. אמרתי, איזה יתפוס אותו. ואם יתפסו אותו, יאמצו את 2,200 שקל. הוא כבר נקשר אליהם, אז הוא... תקשיבו טוב. יום ראשון. קשה יותר למנהל את החנות. אומרת, לפנגר, מצאנו לך את 200 שקל. מה זאת מצאנו את 200 שקל? היא אומרת, היא קלטה את הנהג, שאמרתי, תראו מה זה גבר. כאילו, היא. אני הייתי מבטר לו, אני הייתי כאילו... מה את פרנקה שלו? לא. ראתה אותו, בא לתדלק עוד פעם, אמרה לו, חביבי, אתה גנבת 200 שקל! הוא אומר, זה לא אני! זה לא אני! אמר לו, זה לא אתה? בוא, ממי, בוא. הראתה לו ב... אתה יודע, במצלמה. מי זה? במקום, שחרר את 200 שקל, זנב בין הרגליים, הלך. אמרתי עצמי, זה כל כך חיזק אותי. קודם כל הכבוד להם שהם יחזירו, באמת, זה אותי מאוד ריגש. מה, אשתי אמרה לי, מה אתה מדבר? מה? כאילו, בעולם שלנו? כל הכבוד.
בית שני. לא נורא, כזה קדומים. אבל, בוא נלמד באמת. בוא נלמד קצת להוריד את הראש, בוא נלמד להוריד את הלהבות, או להדליק את, את הנר, את האור, אצל השני. לא את האור, את האור. בחיוך אחד, במילה טובה אחת. כל אחד במדרגה הרוחנית שלו. כל אחד אבל מאיתנו, צריך לקחת תשומת ליבו. להפסיק עם האש. להפסיק עם האש. זה לא שייך. בורא עולם רק מסמן לנו. אבל שכל אחד ייקח את תשומת ליבו, איך אני מוריד את האש אצלי. כל אחד צריך לבוא את השריפה אצלו. ואני אומר, זה לא עבודה קלה, אבל מסירות נפש של כל מי שהיה שם, רק צריך לחזק אותנו, שאם אדם באמת רוצה, הוא יכול. לפעמים אנשים עושים את זה מסירות נפש. לפעמים אפילו בסיכון החיים שלהם, או באמת מסירות החיים שלהם. בשביל אנשים אחרים, תראו מה זה, זה לא בגלל המקצוע, זה למסור את החיים של אנשים אחרים. אז אני עוד לא מבקש לך למסור את הנפש שלך בשביל מישהו אחר. לפי מישהו קרוב לך, אשתך, בעלך, בוא נעזור אחד לשני. זה לא פשוט. לא אומר לתת לך מישהו זר, לא. ואני אומר לך שכמו שאמרתי בהתחלה, בוא נבדוק את השר הפנים שלנו. את השר הפנימי שלנו. האם אני באמת מבעיר את האש אצלי? האם אני באמת מדכא אותה? בוא נחשוב קצת על השני, ואז ממילא אולי הקדוש ברוך הוא אמר לצרותינו די, ולא נדע עוד צער ושבר בגבולנו, ונדע רק בעזרת השם אחווה, אהבה, שלום ורעות. שנזכה ככה, אמן כן יהי רצון. תודה רבה, בהצלחה.